אז מה קורה חברים, כאן עוד יותר חדש, והיום אנחנו הולכים לפתוח עולם סורווייבל במיינקראפט. כן, עולם סורווייבל חדש לגמרי. ושלוש, שתיים, רגע, אחת, פה פותחים. אני אחזור לכם בשביל לפתוח את העולם. הנה, לא, בעצם לא צריך. זה בסוף. מטרת לייקים להיום תהיה 15 לייקים. מי שלא יודע, היום יעלה, כנראה היום או מחר הולך להיות הסרטון של המיינקראפט כנראה יעלה או אחרי הפורטנייט או לפני הפורטנייט. כי הכנתי סרטון של פורטנייט, אתם תראו אותו. אוקיי, אתם תראו אותו כבר מחר. או מחר או היום. תלוי במתי. והנה התחלנו עולם סורווייבל. אני לא יודעת כמה זה טוב זה, אבל בסדר. אני אתחיל לכתוב עצים כמו כל מי שמתחיל סרטון סורווייבל כותב עצים. גרפטינג טייבל, כל עצים, גרפטינג טמבל, לא טמבל, גרפטינג טייבל, מקלות, אני אכין ככה, חרב, הכנו פיקקס, ניקח את הגרפטינג טייבל, בוא ניקח את זה, ועכשיו אני אלך להשיג אוכל. אני יודע שפעם היה לי גם סדרת מיינקראפט בערוץ, אבל מחקתי אותה. אני אוכל חזירים במיינקראפט, לא כזה אכפת לי מה אני אוכל. צ'יקן, אני צריך דחוף לחפש כבשות, כי אם לא הלך עליי, אין לי מיטה. זה לא טוב, אני חייב שיהיה לי פה מיטה. ואני נראה לי אמשיך לחפש כבשים. זה נמצא. אני אמשיך כרגע. רגע, אני חושב, נראה לי לפני שאני אחפש. אני ירד לקחת סטון. סטון. כמה יש לי? 9. מה זה? פתאום באו לפה פרות, דברים. טוב, קח את כל הדברים שיש פה פשוט. ביי פרה. ביי תרנגולת. לדעתי יש לי מלא אוכל. תפסיקי לברוח. יופי, תודה. הנה כמה בשר. נעיף את זה. גרפטינג טייבל.
שקל. זה. טוב, אני אסתדר ככה. נשתמש בזה לעשות את הגרופטינג טייבל. בביל. אבל למה זה לוקח לי את זה? מצוין, כבשות. אבל זה לא באותו צבע, זה לא טוב. טוב, מה זה משנה? כל עוד יש פה כבש, זה טוב. יש פה מערה. אנחנו נחקור את המערה הזאתי. יש המון בתגובות, והם נגיע למטרה של 15 לייקים. אז יש סיכוי שנלך למערה. וואו, כמה אוכל יש. אבל זה לא טוב, אין פה כבשות. כבשים, סליחה. יש לי כל כך הרבה אוכל. מה זה שמה? סוס! וואי! עוד כבשה, עוד כבשה. עוד כבשה אחת ואני גם מסודר. אני אחפש כרגע עוד כבשה. נראה שאני מתרחק מהמערה הזאת שאמרתי לכם ואני עכשיו מערה. אומייגוד! בוא נראה גם אותה בשביל הבשר. עכשיו אני אקח את הגרפטינג טייבל. כל זה. מיטה. יאללה. עכשיו, לדעתי אנחנו עכשיו נלך למטה, לחצוב טיפה, להשיג דברים. נראה לי שנלך פה למערה הזאת אולי. לא רואה פה. לא רואה פה כל כך. אני לא יודע, אין לי קול. אני מעדיף לא לרדת לפה. אני אלך כבר בפעם אחרת למערה. לדעתי אני עכשיו כן ארד למטה, אחפש דיימונד דברים. לא חושב שאני אמצא דיימונד, אני סתם אחפש לי כמה דברים. לראות אם יש... בדיוק דיברתי על קול. טוב, אז בואו נכין קול ואני ארד למערה הזאת. אני אלך אם אתם רוצים אני אלך לעוד מערות, תירשמו לערוץ, תנו לייק, זה מאוד יעזור. אנחנו מאוד קרובים ל-25 מנויים, אז בבקשה שימו לייק וסאב, זה מאוד יעזור. טוב, יאללה, בוא נכין לפידים. ואת המערה הזאת כבר נחקור ביום אחר, אתם יודעים? את המערה נחקור כבר בפעם אחרת. אז בוא נכין לפידים ואני אסגור את הסרטון.
עוד מקלות. כמו שיש לי. 8 מקלות. 4.40, סבבה. רואים שזה מספיק לגמרי. וטוב, מקווה שנהנתם. תנו לייק, סאב ופעמון כי זה עוזר לי המון. ונתראה בסרטון הבא. עד אז, יאללה.